יכול להיות שכל אחד בעצירה חווה את עצמו, והשאלה או ההתבוננות הייתה לבחון, לראות עם מה אני מזוהה. כשיש הזדהות, עם מה אני באמת מזוהה. ואני אשמח לשמוע, ואני אשתף את החשיבות של זה. אם מישהו רוצה לשתף, מה ההוראה, חווה, בתוכו. אני עכשיו כאילו... נהייתי יותר מודע ויותר גיליתי בעצם שיש איזשהן תמונות מנטליות של גוף פיזי. התחלתי יותר לראות את זה, זה כמו שהם עננים כאלה שהם רחפים מעל ופתאום מתחיל קצת יותר לגלות אותם, שזה בעצם תמונות של, של גוף פיזי. אוקיי. וזה לאו דווקא, הם לאו, זה לאו דווקא קבוע, זה... אוקיי, זה לא רק, בואו נסתכל עוד על זה. עוד מישהו? הייתי לפרקים עם כל מיני הזדהויות עם כל מיני רעיונות. Okay. כמו למשל, מה אני אספר לך בסיום הזה. כמו איזה דו-שיח שהיה לי עם אשתי. רעיונות שפתאום צצו, ו... ודיברתי איתם. רזיתי שיש פה איזה הזדהות, או יש פה איזה רעיון, ואז זה הפסיק. אז על מה, עם מה הייתה ההזדהות? רעיונות? לא, זה לא, זה לא, הם לא, הרעיונות עצמם בלי הזדהות שגויה, הם כלום. כשיש הזדהות שגויה, הם נראים כאני. אני שם. בסדר, אז אני. זאת ההזדהות עם האני. מה זה? מה זאת אני? כן. אני לא יכול לומר משהו אחר כמו רעיון. כאילו, לא ראיתי שם מישהו שבאמת קיים בסיפור הזה של האני. אוקיי. ראיתי את זה כרעיון של אני. אוקיי. עוד דוגמה. זה בסדר, רק... זה לא חודר מספיק. אני לא כל כך ידעתי איך להתייחס, כי אמרת, ולא לא לתאר את זה באופן מנטלי. ואני לא יודעת מה אני יכולה לעשות במקום זה. וכמה? אתה... שמעתי לא נכון? לא לגבי מי שאת, באמת. לגבי כשיש הזדהות, כי אני נפרד, עם מה באותו רגע אני מזוהה. עם מה אני מזוהה באותו רגע? יש לי לגלות את זה. לא מדבר על מי שאני מעבר למחשבה. אוקיי, אז הכל עם זיכרונות. אוקיי. רק היה שם מישהו שנזכר, נכון? כן. עם מה הוא הזדהה? תמונה מסוימת. אוקיי. שכבר עברה כמובן. עם אנרגיה מסוימת. כן, רק התמונה הזאת, כמחשבה או כזיכרון, היא בנויה ממשהו רבותיי. היא בנויה. זה שהיא תמונה כשיקופית, היא כבר מורכבת בתוכה ממשהו. אנחנו, יש לנו קצת לפרק אותה עוד יותר. אני התחלתי מתוך חיוך, ופתאום משהו אמר לי, וואלה, חזר לך חיוך קצת. כאילו, חיוך שפעם פיזי. כן, ואז... הרגשתי שאני, משהו בי מאוד שמח. מי זה היה? מה? ואז זה חיפש? בהחלט היה מישהו שצפה בזה. הרגשתי שאני מחייכת, וכאילו פה, משהו חזר.
ואז, עם כל התחושה הזאת הטובה, משהו התחיל ללכת לי בתוך השיער. ונתקפתי בפאניקה אמיתית, אולי זה צירה, משהו ויעקוץ אותי בראש. אוקיי. אז עכשיו... זאת אומרת, שני מצבים. שניהם היה הזדהות שגויה. זה שניהם. ואז אני שואל, אמא הזדהית באותו רגע, גם עם החיוך, נעזוב את החיוך, כי זו תחושה נעימה, עם ה... היה מחשבה שאולי זה צירה, נכון? זה אומר, היה שם אני, זה על סמך סיפור. עם איזה מערכת יחסים מול... סכנה. זיכרון של כל מיני רעיונות אחרים. עם מה אני הזה הזדהה? באותו רגע זה היה הכל במחשבות, זה ברור לכולנו, נכון? כן. עם מה הוא הזדהה שם? הייתי אומרת עם איזה חזרה למצב טוב, עם, או עם איזשהו רצון ל... אני יכולה לזהות זה יושב על העדפה. מה שאני יכולה לראות זה שזה יושב על איזה העדפה או העדפה, לא משנה לזה, כי זה... יש... הישות הזאת, אם היא לא... בעדיפה היא לא מופיעה. אוקיי, אז העדפה הוא התוצאה של האני, נכון? עם מה אני מזוהה באותו רגע? גוף, רצון אולי. אני ראיתי את הרצון. אוקיי, גוף. אני לא, לא. זאת אומרת, אני כאילו... אני מבין אולי דרך ההצבעה שלך, אבל לא ראיתי את זה. כן, זה מה שאני מזהה. בגלל זה אנחנו מפרקים את זה. שאחרי זה כל אחד יוכל להתבונן יותר לעומק ויתחיל לזהות את זה יותר ויותר. בנואנסים שזה משחק. כי גם העדפה היא סביב גוף, ופחד זה סביב גוף. כל המקומות האלה מצביעים על גוף. בסדר. מבקש לי לראות את זה איפה? בתוכי. במחשבה. במחשבה. כי ההזדהות אישה. היא לא עם הגוף הפיזי, הגשמי. כמחשבה. כן. אז השאלה עוד פעם, עם מה אני הזה מזדהה באותו רגע שהוא מזוהה? עם מה? אוקיי. אני רוצה סוג של תחושה, הרגשה שמוכרת לי מן העבר, שכמו שאימבל אמרה, העדפה, את זה אני רוצה. ואני רוצה לשמר ולתחזק את זה, ואם זה אני מזדהה, כל כך טוב לו שם. לא, לא, לא. לפני זה הוא מזוהה, הוא אומר, הוא רוצה כבר משהו, זה אומר, יש אני שמזדהה. כישות נפרדת, ויש עוד אובייקט, שזה כבר תחושה, שהוא או רוצה, רוצה עוד, או רוצה להימנע. אוקיי, רק שבהסתכלות, מה שעלה זה התחושה. אוקיי, אז לא... זאת אומרת, אני רוצה את התחושה הזאת, זה כבר יותר מדי, זה הכל אולי מרוכז בתוך זה. לא, אז זה... זה התחושה שכבר אני רוצה, יש ללכת עוד אחורה, לא? עוד יותר פנימה. הוא נחבא כבר. הוא נחבא, אני רוצה נחבא. לא, אני. אני מעוניין שתסתכלו ותראו עם מה אני הזה מזוהה. הוא הרי חייב להזדהות עם משהו, נכון? בשביל לראות ישות נפרדת, הוא חייב להזדהות עם משהו. עם תחושת האני. כן, שאימא. תחושת האני. משהו מאוד מאוד אינטימי. אוקיי, אז אפשר להגיד שזה... עם העצמי או מיסטי? לא, איזה משהו מיסטי בשמיים, כאילו, נורא...
אוקיי, רגע, רגע. אוקיי. מה את... מזה לא מקור. אני בהתחלה ראיתי... גם בשלב מסוים הרגשתי שאני נכנסת לחלום וקשה לי להמשיך לחקור את זה, אבל בהתחלה ראיתי שבעצם בתוך מה שעולה יש רצון, ואז ניסיתי לראות מאיפה הרצון הזה מופיע, וכאילו איפה הרצון הזה נמצא, בתוך מי, מה. אז זה לא מגלה לך את השאלה. שאלתי מי רוצה, שאלתי את עצמי מי רוצה בעצם. הייתה לי מחשבה על בית שאני מחפש, נגיד, אז במקום מסוים, אז אוקיי, אז מה המחשבה הזאת בעצם יש בה רצון? ואז עשיתי לראות מי בעצם רוצה את הדבר הזה. זה הביא אותך לאותה תשובה. ואז כאילו באמת כבר לא... משם המשכתי ל... אז זה דווקא כשאת חולמת... בחלום. כשאת חולמת, זה לראות עם מה אני מזדהה. בחלום? מה זה מזדהה? מה זה? מי אתה חושב שאתה? למה אתה מתייחס כאתה? שהוא זהה למה? במקור. בתחושת העני. לעני המזויף, הלא אמיתי, הדמיוני. לא, העני המזויף חושב שהוא עצמי. כי אני אומרת שזה אני, אז אני חושבת שאני זה הזדהות. זה עצמי. אני לא חושבת שזה אני ישות נפרדת. אני מאמינה שבאמת, כאילו, זה בא מתוכי. אני לא חושבת שזה משהו מחוץ לי רוצה את זה. דיברנו, הזדהות יושבת. חמש תחושים שתופסים את הגוף הפיזי, חמשת עברי הפעולה, חמשת תנועה של האנרגיה, שזה שאיפה, נשיפה ותנועה של האנרגיה, אפילו לא צריך לפרט את זה, כן? אחרי זה יושב על גוף גשמי, גוף מופשט וגוף סיבתי. זה בעצם גוף מופשט, כל מה שאנחנו נתנו. נכון, הכל. ואז יושב על המצב תודעתי של אני ושלי. כן? זה העדפת? לא. וזה יוצא על עוד דבר, שזה מתגלגל בין מצב ערות, חלום ושינה עמוקה. שזה בעצם גלגולי גם חיים, רבותיי. בין שני מצבי ערות יש שינה עמוקה. בין שני מצבי חיים יש מוות. בשינה עמוקה ובמוות אני לא זוכר מה קרה. לא היה זיכרון. רק מרווח של זיכרון בעצם אני אומר. לא יודע מה היה שם. אחד קצר, אחד ארוך. ושם יושב את ההזדהות שלי. אוקיי, אז בוא אני מזמין כל אחד שהוא יתחיל לזהות את זה בחוויה. כי דיברנו על זה כמו תיאוריה, נכון? אוקיי, זה חמשת החושים. חמשת עברי הפעולה. זה חמשת עברי הפעולה, רק תגיד את השמות שאני אומר. אני מזיז את הרגליים, ידיים, פה, דיבור. מה שמפעיל את החושים? לא, חושים תופסים את עברי הפעולה. נכון? החוש תופס, חושים תופסים את האובייקטים של העולם. האובייקט הראשון שהחושים תופסים זה את הגוף, ולגוף יש את העברי פעולה. בסדר? אז זה ככה. אם מסתכלים, כל פעם תבחנו, כשיש הזדהות, עם מה אני מזדהה, אז או אם זה תמונה מנטלית, ותמונה מנטלית של מה? של העבר. כמה? כל הזיכרונות שלי מהעבר הם קשורים למה? גוף פיזי. כן? זה רק שזה תמונה מנטלית,
בעצם ההזדהות היא עם החווה. עם החווה. אז בואו נראה. אז אני או חווה את הגוף כתמונה מנטלית, אני חווה את הגוף כאיזה עוד צורה? אוקיי, אז אמרנו, אני רואה תמונה מנטלית של הגוף. מי עומד מול הרע? מרגיש. כן. ראש המישוש. כל התפרעת מעולה. אוקיי. אז אני תופס את הגוף דרך השמיעה, זה אומר דיבור. עכשיו תשימו לב, כשמתחיל דיבור בתוככם, אתם מזוהים איתו, לא? כן. אתם שומעים אותו בדיוק כמו שאתם שומעים את הגוף, בלה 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 מדבר, לא? כן. אז בעצם יש שם, יש להסתכל עם מה אני מזוהה שם. אני מזוהה עם תפיסה של עצמי כגוף. רק אני לא רואה עכשיו את התמונה. כי אני שומע את הדיבור במחשבה רק בדיוק כמו שאני מכיר כשאני מדבר בקול רם. נכון? כן. אוקיי. זה גם יותר קשה לזהות את ההבחנה, כי כשאתה רואה זה... ברגע שתשים לב, ברגע שתשים לב על מה אנחנו מדברים היום, זה יוכל להעמיק את ההבדלה. ולא משאיר אותה שטחית, אינטלקטואלית, עונה תשובה, שואל שאלה, עונה תשובה, לא רואה, לא, זה לא ראייה חודרת, לא חודר דרך השכבות, דרך הכיסויים. אוקיי, אז אני מזוהה עם תמונה מנטלית, זה אומר חוש הראייה. אני מזוהה עם עוד תמונה מנטלית שהיא חוש השמיעה. רק היא לא תמונה יותר כמו שאני רואה מחוש הראייה, היא באה לי אחרת. אני שומע את זה. זה אומר, אני שומע את המחשבה, ואני מזוהה עם זה, עם זה שמדבר. רק עכשיו זה דיבור מנטלי, ובגשמי זה דיבור ורבלי, מילולי, נכון? כן. בשניהם אני מזוהה שאני גוף פיזי מדבר, נכון? עכשיו יש לנו את חוש המישוש. בחוש המישוש אני חווה. אני חווה הנאה או כאב. אני חווה תחושה אחת לעומת תחושה אחרת. זה אומר, כשאני מזהה תחושה בגוף, אם תחפשו עם מה אני מזוהה, אני מזוהה עם איזו חוויה פיזית, רק עכשיו היא כתלוק של תחושה. והכתלוק זה, זה אומר, אני חווה את הכתלוק הזה, כגוף פיזי. אני חווה את הכתלוק. והכתלוג הוא לגבי תחושה בפיזיות, זה אומר אני חווה את הכתלוג כפיזי. כן, דיברנו על זה על הלבשה, כשמפרידים את הכתלוג לתחושה. רק פה בגלל שאני מתוך הרגל מאמין שאני גוף פיזי בגשמי, במצב עירות, אז במחשבה אני לא רואה שאני מזוהה עם בעצם התפיסה של התחושה, את התפיסה של החוויה הפיזית. אז אני מזוהה עם חוש המישוש במופשע של הגוף הפיזי. ואם נלך לשני החושים הכי מופשטים, זה חוש השמיעה וחוש המישוש. שם זה נראה לי יותר ממשי, כי אני לא רואה את זה בדיוק כתמונה מנטלית, רק יש לי לראות עם מה אני בדיוק מזדהה. אני מזדהה עם איזה רעיון שיש לי ואני תופס את מה שאני קורא עצמי, שזה בעצם אני גוף פיזי. בסדר? אז אני רואה את התמונות, זה אומר, יש לי תמונה של עצמי מול תמונות אחרות. אני שומע את עצמי במחשבה מול דיבור על מחשבות אחרות. אני חש, חווה תחושות של הגוף,
לעומת מחשבות אחרות שיש לי זיכרון שחוויתי אותם גם אולי דרך הגוף, או פירשתי אותם מחוש אחר. זה אומר, ההזדהות יכולה להיות, אני חווה תחושה, ורוצה עכשיו אובייקט אחר שראיתי בדרך חוש הראייה. אני מזוהה עם החווה את התחושה, ואני מזוהה עם האובייקט שנתפס דרך חוש הראייה. יש פה משחק של שני, פתאום משחק. פעם אחת אני מזוהה שהתחושה היא אני, ושהאובייקט שאני רואה דרך חוש הראייה במחשבה אני עצמי. אני מדבר על הגוף. הוא גם הוא אמיתי. כי אני גם מזוהה, ההזדהות הנוע היא גם מחוש הראייה, גם חוש השמיעה, גם חוש המישוש. טעם וריח הם הכי פחות. הם הכי פחות משחקים רק שזה נכנס לאוכל. אוכל? אני רוצה רגע לעצור אותך כדי להבין. אתה מדבר על זה שבעצם דרך חוש המישוש יש כאילו הזדהות עם גוף. יש שם אני. יש שם אני כגוף. ואז בעצם אני גם יש תמונה מנטלית של הגוף, אז בעצם זה עוד סוג של הזדהות. לא. אז יש אני גוף מזוהה באותו רגע עם תחושה פיזית. כן. ואני עכשיו חולם על אובייקטים אחרים שתפסתי אותם דרך חוש הראייה. אוקיי, אז מה? אני מזוהה עם חוש המישוש באותו רגע כגוף פיזי, ואני מזדהה. כן, ואני מזדהה, כן. זה שרוצה או זה שמדמיין את התמונות המנטליות, ואני מזדהה עם התמונות המנטליות, וההזדהות שם היא דרך חוש הראייה. לא כך מבין על זה. אני רוצה בית. אני רואה תמונה מנטלית של בית. אני כמעט לא זוכר, אין לי חוויה כל כך, שאני כל כך נוגע בבית. אני יותר רואה אותו כאובייקט. זה אומר כשאני מדמיין, ההזדהות שם יושבת על חוש מהחוש הראייה. ההזדהות היא לא עם הבית, אלא עם זה שהוא כן. תופס. נכון. הכל זה אני. אוקיי. רק זה זז ומשחק. בין חמשת החושים, אני חווה את עצמי, דרך חוש המישוש אולי באותו רגע, אז אני לא...